Manuá, escuta. Otra montañera más chica. ¡Es mole! Está mucho. Está mucho de Roblox, lo tengo. Sai, Noam. Ne pagesti tra? Noam, Noam. אני עכשיו, הנה זאתי אני רוצה. מי זה? דוקטור אמר. זאתי אני. מה זה? מה? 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 אני לא יכולה אבל לזוז שנייה, כי רק התחלתי את המשחק. בן שעה יש, אנחנו גם. אני לא רוצה להחליף לי את האישה. רק בא לי לשים לי משהו. בערב? יו. רותם זאת אני. כן? אז בואו נשחק על זה. לא מיוחד. אוי. מתי פה? בלי. בלי. יש לי משהו אחר. נו, טוב. אתה יש. מה עשה? תסביר שעה. ביי, נועם. עשי טלפוני. תייצו טלפוני. נועם, ביי. סליחה על הדיבורים שיש. נועם! נועם, ביי. נועם, אתה... אה, זה יום שני, מה? שנייה, אני... שנייה, חכה לי. תשאי לה, עם טלפון שלך. אני אקח. תעשי כוסי. תשאי לה, בואי. תעשי, תעשי נועם. אני לקחתי כזה. ביי. תשומת לקחת. חכה לי, חכה. וואו. תסתכל. לא, אני לא יודע לעשות את זה. יש פה הרבה אנשים, אני אומרת. שזה קשה. לראות פה אנשים. אבל במיוחד אמה. זה לא הרבה פה. הלו, שומע? לרופא השני זה ארטול. יש תור טלפוני. עשיתי ככה פשוט, עשיתי, לקחתי את זה. או ביקור ביום ראשון. אבל לא יצא לי כל כך מגבוה. או להגיע פיזית לשם ביום ראשון. קשה לי. יש תור ב3. קשה לי ממש. אני לא יודעת. איך תגיע? הנה למשל כך. תגיע לשמה? אני לוקחת את עצמי בתנופה. אוי, הנה. יש לך את הבלון הגדול, מה זה אין לכם על הלכת? אימאד. הנה, הצלחתי. אבל רק המונגס. אתה מתקשר אלינו ראשון שיביאו בלון. הנה, מלכודת. תסתכלו. ועד הזה, מה יגיע בלון? אתם הולכים לפה. הנה עמוד שקט. אני קובע טוב לזה את הצהריים. אוי, אני צריכה. יאללה. זה המקום בדיוק טוב בשביל להיות. גם אני עושה, נועם. לא טוב לצהריים. גם אני עושה. לא טוב, לא טוב. בגלל. גם אני עושה. אני לא יודעת למה אני. אני לא יכולה לעשות את זה. אבל... המון קסים פה עם סכין עם דם. אתה עודה משהו? הנה, אני הולכת ל... מה? לאיפה שהוא אחר. מה אתה תגידי? לאיפה ש... למישהו... אני אהבתי את העץ הזה, כי יש שם גם ככה המון קסים.
אני... אהבתי כאן, לא אהבתי כאן. הנה, יש פה המון כסים, אבל לא כל כך אהבתי את זה. הנה, למשל... אני רוצה... הלו. אמרת עוד משהו שניתקתי. צריך... כך. אין בעיה. לא. אין בעיה. לא זאת. אחד, שתיים, אחד, שתיים. אני אבקר גם אוכל משושי? אכרתי כבר. כן. לא. לא. מה? אם הוא כבר מרביץ לי, אז אני יפה. וואו, איך צדקתי. וואו. שעוד אני קופצת. רותם, הנה אתה. רותם, הנה. איך אני מגיע פה? כאילו, רותם, הנה אתה. אח שלי אוהב להיות בד ברובלוקס, אני לא יודעת למה, אבל זה בלתי מתוכח. הנה, ככה עולים עד לעץ. אוי, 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 רותם, הנה אתה, רותם, למה אתה צריך לברוח עוד שאני לא? מה אוכל? אני יכולה לקפוץ ככה. וואי. או שאני יכולה דרך אחרת לעלות על השטיח ולעשות ככה ולהגיע על זה פה. אני אגיד לכם מה? הדרך שאני הכי כיפית זה לעבור ככה. אחד, שתיים, שלוש, ככה, יותר נעים לרוב, אבל אני רוצה פשוט להסתכל מה העירה הזאת. אני לא יודעת למה, אני אשחק היום, כמו אשחק, כל העצמא. אני לא יודעת מה מתכוונת לחללית הזאת בבית. נראה, מי מחזיק נכון לטלפון, לא, או אתם? מה? אני לא יודעת. מה? מה מוצא? לא יודעת. לא? אני אתן בה משם, ואז יהיה לה יותר נוח. אה. רותם! מה? איך הלך הטעים, אוגה? אבל אין לי ברירה. כן. אז למה אתה לא לוקח לפח? וואו. רותם, תקן עליי. קח את זה לפח, סיימת לאכול, קח לפח. זה רובקס. אני לא צריכה אפילו. מה? ואין לי בכלל לא רובקס. מי אכל את זה? רותם, מי אכל את זה? איך אני אכל? תסתכל עליי רגע, רותם. מה? תסתכל עליי. מי אכל את זה? אתה אכלת, נכון? אתה אכלת. מי אכל? אבא, עכשיו לא על שטויות. אתה מבלבל איתם. איפה תראי לי את רותם? רואה אותו? זאתי אני. איפה רותם? רותם, אני אראה לך אותו. הנה, אני יודעת איפה הוא, אני יודעת. הנה, זה רותם. מה עשית אותו בחורה? לא, רותם עשה אותו בחורה. עשית אותו בחורה? לא, רותם. עשית אותו בחורה, אה? רותם עשה אותו. כן, כן. עשית אותו בחורה. הוא רוצה להיות בחורה. רותם, אתה רוצה להיות האישה הזאתי? לא. רותם, אתה רוצה להיות האישה הזאתי? תגיד לה, אני בן. אני בן. תגיד, אתה רוצה להיות האישה הזאת? אני בן. אתה רוצה להיות את האישה הזאתי? זאתי. אתה רוצה אותה? כן. הוא עשה אותה. אני אפילו לא עשיתי. יש לה שיער בלונדין. או שהוא מאוהב בה, או שהוא רוצה להתחתן איתה. להתחתן איתה. שקט. הוא רוצה להתחתן איתה. תצעק, אני רוצה להתחתן איתה. לא ככה, תצעק, אני רוצה להתחתן איתה. אני רוצה להתחתן. תצעק! אני רוצה איתה! אתה רוצה להתחתן איתה? כן, וואווה. אם את... היא מאוהבת בך? אתה מאוהב בה? יאללה, תתחתנו.
יואו. אני חתולה שמה. רוצה לראות? כן. תסתכל. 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 שנייה. גם אני חתול. תסתכל, תסתכל. הנה. אתה רוצה גם? אין כאן לא, אני אהב. לא, נו, באמת. אף, אני אהב. אני רוצה שיעיפו אותי. אוי, אני אהב. טוב, גם אני יפה. גם אני אהב. למה אתה תקוע שם? שמי. שמי. לא שמי. מה, אתה הולך לשם? כן, איפה אני רואה? You are you. טוב, טוב, אוקיי. הנה זה. טוב, תודה. או, הנה, השתפרתי, השתפרתי. וואו. Oh my god. רותם רוצה אחרי זה ללכת איתי למשחק אחר? לא, אני אהבתי כאן. למה, אני אהבתי. אתה אהבת לשם? תסתכלו מה קורה. רותם, תסתכל מה קורה אם אני אתסלם אותה. תן לי אופס הזה, כי יש פה אופס פשוט. יש לי 0% חיים. הוא שורק אותי. יש לי 0% חיים. הוא שורק אותי, נו אמו. You are... כן. איפה אני? איפה אני? You are with you. הנה אני. למה אני פה? רותם, רוצה ללכת למשחק אחר? לא. אז אני הולכת. אני אגיד לך איזה משחק אני הולכת? כן. למשחק הזה... לא... המשחק הזה. המשחק הזה. רגומי? זה לא רגומי. רגומי יחואה? רגומי יחואה. אני הולכת להיות עקומי מכוער, אמן. איך? גם אני עושה. אני הורג את המשך. גם אני עושה. גם אני עושה את זה. אז תהיה עקומי. עושה יעני. שלום לך, אני עקומי. נורם, איזה רעת? איפה רעת? אני הולכת לאיפה שאנשים תמיד... לא, מנה, איפה רעת? שאישה תראה את זה. חבות. לא, איפה את? ניתן אבל לברוח. את איפה את, נועם? איפה את? איפה את? אני פה, אני פה, רותם. איפה אתה? פה. הנה, אני הורגת אותה, אני הורגת אותה. יש, הרגתי! אני קטן. אני לא יודעת איפה... הנה אתה רותם! אה, זה מישהו אחר. כן, לא, קומי. אוי, אוי, אני לא יכולה לעזור, זה לא כבר. אלה, נועם! זאתי לא אני. אז איפה אתה, נו כבר? אני הולכת לאיפה שתמיד האנשים הולכים. אוקיי, בא לי בלי קול. טוב, אז נתראה פעם הבאה. ביי.